סיפור שנחשפתי אליו ממש לפני מספר ימים, אני אגיד את השמות, סיפור נדיר, ואיך אומרים, אני אגיד ממש את השמות הפרטיים הכל, כי ביקשו לפרסם את הדבר. לפני כמה זמן, עכשיו משהו כמו בשנה האחרונה, היה יהודי בקריית צאנז בנתניה, קוראים לו הרב דוד משה ישראל, בן רב שלמה, זיכרונו לברכה. הרב דוד משה הזה סבל בשנותיו האחרונות מהמחלה הארורה, התייסר ביסורים נוראים, ובסופו של דבר המחלה הזו ניצחה אותו, והוא נפטר והלך לבית עולמו. זמן קצר לאחר מכן, כמה חודשים אחרי פטירתו, הוא הגיע לחבר שלו שקוראים לו בשם הרב צבי כהנה. הוא בא לחבר שלו בחלום, והרב צבי כהנה מספר שהוא ראה את הנפטר, הרב ישראל, הוא רואה אותו הרב דוד משה ישראל, הוא רואה את הנפטר, שהוא מגיע אליו, והוא כולו עם פנים ממורמרות. רבותיי, זה מלפני ממש זמן קצר, זה לא מדבר איתכם על סיפורים מלפני 200 שנה. בשנה האחרונה, הוא רואה אותו עם פנים ממורמרות וכאוב, לא טוב לו, כביכול סובל. הוא אומר, אני שאלתי אותו, אני אמרתי לו, איך יכול להיות שאתה סובל בשמיים? הרי אנחנו יודעים שבן אדם שהתייסר בסבל בעולם הזה, מגיע למעלה ממורק, נקי, רק לקבל שכר על מצוות. איך אתה סובל למעלה בשמיים? אני לא מבין, כך הוא שאל אותו. ואז הוא אומר לו, אני אגיד לך, הייסורים הנוראים שעברתי בעולם הזה, חיפרו לי על כל העבירות. עליתי למעלה לשמיים, זך ונקי. חוץ מעבירה אחת. יש עבירה שהייסורים הנוראים של המחלה, זה פשוט לשמוע ולהצטמרר, של המחלה הידועה, לא חיפרו לי על זה. הוא אומר, מה זה? הוא אומר לו, אני הייתי מדבר בבית הכנסת. הייתי מדבר בבית הכנסת. על הכל חיפרו לי. על זה לא חיפרו. אבל מכיוון שהוא כל כך סבל, וכביכול זה סבל על סבל, מה לעשות? אז נתנו לו רשות מן השמיים להתגלות לחבר שלו, והוא אמר לו, אני מתחנן בפניך, פרסם את הסיפור. ושאנשים יתחזקו מזה, ואם הם יתחזקו, זה יהיה לעילוי נשמתו. ואז ממילא הוא יצא, כי כתוצאה מכך אנשים יתחזקו, אז זה עולה לו לדבר מצווה וזה מתחפר. אבל הוא אמר לו, תפרסם את הדבר שבאמת, עד כמה חמור לדבר בבתי כנסת. הוא התעורר, הוא בירר עם אותו בן אדם שליווה את החבר שלו בשנים האלו שהיה חולה במחלה, אז הוא ליווה אותו בטיפולים ובכל הדברים, הוא בירר אצלו אם באמת זה נכון. הוא אומר לו, אמת. היה מדבר בבתי כנסת. הוא אומר, זה לא להאמין עד כמה הדיבור מוות וחיים ביד הלשון.